אם אנחנו רוצים להגדיר משתנה בג'אווה, אנחנו מציינים את הטיפוס שלו, אנחנו נותנים לו שם, ואנחנו יכולים גם כן לקבוע לו ערך. זה ברור, ואני בטוח שאני לא מגלה לכם כאן שום דבר חדש, אבל בג'אווה 10 אנחנו יכולים לעשות גם כן את הדבר הזה ולהשתמש בVAR. הקוד הזה עדיין תקין, הוא עובר קומפילציה ורץ כפי שאתם מצפים שהוא ירוץ. אז מה בעצם הסיפור כאן? בואו נדבר על זה. Java מאז ומתמיד הייתה type safe language, כלומר היא תמיד מבטיחה שאם אנחנו נשתמש בדאטה מסוים, אנחנו נצטרך לעשות את זה בדרכים שתואמות את הטיפוס שלו. למשל, אנחנו לא יכולים לשים ערך של string במשתנה מטיפוס integer מן הסתם, ככה שהקומפיילר צריך לדעת בכל שלב מהו הטיפוס של משתנה מסוים או של ביטוי מסוים. והדבר הזה לחלוטין לא השתנה, אז בואו רגע אחד נשים את זה בצד. Java היא עדיין type safe language. ועל גבי הבסיס הזה, החל מג'אווה 10, אנחנו יכולים להגדיר משתנים גם ככה. var n שווה ל3. לכאורה זו בעיה, כי אנחנו לא מגדירים כאן את הטיפוס, אבל כמו שאמרתי, המילה var היא תוספת חדשה לג'אווה 10, היא נקראת local variable type inference. תכף אנחנו נפרק את זה, אבל האמת היא שזה מאוד מאוד פשוט. ברגע שאנחנו מגדירים משתנה לוקלי, משתנה מקומי, והקומפיילר יכול להסיק, to infer, מעצם ההגדרה, מהו הטיפוס של המשתנה, אז אנחנו יכולים להשתמש במילה var, שזה נותן לנו קיצור ומונע כאן כתיבה של טיפוסים ארוכים מאוד. לא ממש מרשים במקרה של int, אבל כן יחסוך לנו זמן עם כל מיני מפלצות כמו annotation config, application context, שיתקצר לסיפור הזה. וכן, במידה ואתם שואלים, זה טיפוס אמיתי לגמרי למי שלא מכיר את ספרינג. אבל אנחנו לא יכולים להשתמש בVAR כל הזמן. בואו רגע אחד נסתכל על מתי אנחנו יכולים ומתי אנחנו לא יכולים להשתמש בVAR. שימו לב שכאן הקומפיילר יכול לראות ולהסיק שהטיפוס של n הוא אינטג'ר, מאחר ומספר שלם, במקרה הזה 3, באופן דיפולטיבי בג'אווה נקבע לטיפוס אינטג'ר, ולכן אנחנו מקבלים כאן את היכולת לוותר על int ולהשתמש בVAR במקום. וגם כאן, אין בעיה להחליף את סטרינג בVAR כי המידע מצד ימין לשווה, פרדי מרקורי, הוא מחרוזת, דבר שהקומפיילר מיד מזהה. וזה יכול לקצר טיפוסים קצת יותר מורכבים, גנריים גם כן. במקום לכתוב את array list בשני הצדדים, אנחנו מקבלים כאן הקלה מהקומפיילר, בגלל שכבר אמרנו לו מצד ימין מהו הטיפוס שאנחנו רוצים לרשימה, אז הוא מותיר לנו להסיר את ההגדרה המפורטת מצד שמאל של הרפרנס, ולרשום פשוט var. אבל יש כאן קאץ' במקרה הזה, אנחנו כן נצטרך לציין את הטיפוס של הערכים ברשימה, כי הקומפיילר צריך מאיפשהו לדעת שמדובר כאן בסטרינג, הוא לא ינחש שמדובר כאן בסטרינג. אז אנחנו כותבים כאן סטרינג בסוגריים המשולשים האלו, כי אם אנחנו לא נגדיר טיפוס, הקומפיילר יניח שהטיפוס הוא אובייקט. זאת אגב הסיבה שזה עדיין עובר קומפילציה, ואנחנו רק צריכים לדייק את זה על התרחיש שלנו. וכן, כאן הטיפוס של הרפרנס יהיה ממש הטיפוס שמוגדר מצד ימין, ככה שאם אנחנו למשל רוצים שהרפרנס יהיה מטיפוס list, שזה דבר שכמובן מומלץ, כי אנחנו תמיד רוצים לקודד לאינטרפייס במידת היכולת, אין לנו את האופציה להשתמש בVAR, ואז אנחנו ספציפית צריכים להגדיר ליסט של סטרינג כרגיל, שזה דבר ששוב מאפשר לנו להוריד את סטרינג בצד ימין, בסוגריים האלו, החל מג'אווה 7. אפשר גם כן להשתמש בVAR במסגרת של אופרציות, כמו שרשור של ערכים עם פלוס או קריאה לפונקציות. שימו לב ש-first name ו-last name, השרשור הזה, לא יכול להיות משהו אחר מאשר string. כמובן הפונקציה to lower case מחזירה string, אז הקומפיילר 100% עם כל מה שקורה כאן, ואנחנו 100% איתו. שימו לב שאנחנו לא יכולים להכריז על משתנה var מבלי לתת לו ערך. וזה מאוד הגיוני בשלב הזה, נכון? כמו למשל var n. כמו שאמרנו, Java היא type safe language, כלומר הקומפיילר צריך לדעת בכל מצב, באיזושהי דרך, מהו הטיפוס של המשתנה הזה. זה לא משנה גם אם אנחנו נגדיר אותו ממש רגע אחרי המשתנה. אנחנו גם לא יכולים להשתמש בVAR להגדרה של שדות. למשל, הדבר הזה ממש לא הולך לעבוד. זאת גם הסיבה ש-var נקראת local variable type inference, כלומר, הסק של טיפוס עבור משתנה מקומי.
סבבה, מה לגבי הגדרה של מתודות? מה קורה עם מתודות ו-var? הנה למשל המתודה sum. בואו רגע אחד נדמיין שאנחנו הקומפיילר. אם אנחנו נשים את עצמנו במקום של הקומפיילר, אין סיכוי בעולם הזה שאנחנו נבין מהו הטיפוס של first ו-second אם אנחנו נגדיר אותם עם var במקום int. יכול להיות אולי שאפשר לחשוב שבגלל שאנחנו מחברים כאן שני אינטים, יהיה אפשר לשנות את ההגדרה של הטיפוס החוזר ל-var. קצת יותר הגיוני, אבל אם אנחנו רגע אחד נדמיין דוגמה מעט יותר מורכבת, אנחנו נראה שזה לא אפשרי בכללי מדי. למשל, במקרה של פונקציה שמקבלת שני טיפוסים שונים, וצריכה אולי להחזיר סאב-קלאס כלשהו. אנחנו גם לא יכולים להשתמש ב-var עבור למדה, כי למשל הלמדה הזו לדוגמה יכולה להיות מספר סוגים של functional interfaces, אז אין פה סיכוי שאנחנו נוכל לעשות var say hello שווה לכך וכך, כי מה זה בעצם? זה consumer? אולי זה publisher? אי אפשר לדעת, כן? אין מספיק מידע לקומפיילר כדי לדעת מה הסיפור כאן. אז לסיכום ראינו כאן כמה שימושים ל-var, ואנחנו רואים שבעצם היא די פשוטה ובאה בעצם במטרה להקל על סינטקס עבור משתנים מקומיים. יותר מזה אני אספר לכם שהיא גם לא מתבטאת ב-JVM, כי מה שקורה הוא שהקומפיילר מסיר את var בתהליך הקומפילציה, וה-JVM מסתכלת על קוד עם טיפוס מוגדר כרגיל, עוד לפני Java 10, ככה שהיא לא צריכה לתרגם אותו בעצמה. וממש לפני שאנחנו מסיימים, חשוב שגם נדע ש-var היא לא keyword, אפילו שהיא צבועה בצבע כתום כזה כמו מילים שמורות אחרות. למשל, אנחנו יכולים לייצר משתנה שנקרא var, אפילו באמצעות var, ככה. אבל כן, זה לא משהו שאנחנו רוצים לעשות, ויותר מזה. אם אתם שואלים מה הסיבה ש-var היא לא keyword, אז התשובה היא כדי שקוד שנכתב לפני Java 10 ורוצה להשתדרג אליה, לא יישבר פתאום בכל מקום שמישהו החליט להשתמש ב-var כדי להגדיר שם של variable.